עולם הזה, לא כל אחד יכול להיות מיליונר. חבר שלך הוא מיליונר, אתה לא. אתה עוד יכול להכיל את זה. בסדר, מה לעשות? הוא נולד עשיר, יש לו הורים עשירים, יש לו הצלחה, יש לו מזל. בעולם הבא זה לא תלוי במזל, זה יכולת לעשות. סיפרתי לכם פעם סיפור, אתם זוכרים? בן אדם אחד, רבותיי, קיבל התקפת לב. אתם יודעים מה קרה לו? הוא מילא לוטו. הוא ניחש את כל המספרים. הוא בודק והוא קופץ באוויר, בואי נע! בואי נע, אני מיליונר! אתם יודעים מה הוא שם לב בסוף? שהוא מילא את זה נכון, רק הוא שכח לשלוח. אתם יודעים מה קורה לו? אני לא יודע אם רופא לב יעזור, אני לא יודע אפילו אם מכות חשמל יעירו אותו. בואי נע, זה היה אצלי רק לשלוח. האח שלי יכול תמיד בדיוק כמו שלך להתפלל, וללמוד, ולעשות, הכל אותו דבר. רק היית עצלן, אומר הרב, בעל המסילת אפשרים, הרמח"ל זכותו יגן אלוק ישראל, בנו משיכם לוצאתו, הצדיק הזה, אתם יודעים מה הוא אומר? אתה תאכל את הבטן שלך, תדע לך, כל התירוצים שלך זה עצלות נטו. פחד מלעשות. תלמד דבר אחד, אח שלי. יש לך היום לעשותם, ומחר לקבל שכרם. לא היה היום לעשותם, אין מחר לקבל שכרם. נפש עמל, עמלה לא. נוצר תאנה, יאכל פירייה. מי שעושה, תרח בערב שבת, יאכל בשבת. לא תרח, לא יאכל. מי שיכין ביבשה, יאכל בים. לא יכין ביבשה, לא יאכל בים. אין לזה יותר מדי תירוצים. זה קו אחד ישר, אתה תחליט לאן אתה הולך. כשבן אדם יבין את זה, אחים יקרים, מאמינו לו, יעבוד את הקדוש ברוך הוא כמו מנוע, כמו סילון, אחרי השם ילכו כאריה ישג. כל הבעיות בתחילות שאנחנו עושים לעצמנו הנחות, לא צריך יותר מדי, תגזיר, את יותר די חרדי. וואי, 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 וואי. אבל בסוף רבותיי, יש צעקה אחת, וואי. וואי. יכולתי ולא עשיתי. זה היה לידי ולא התכופפתי לקחת. זה היה לידי. בואי נגיע, מה אני מבין? ולא עשיתי.